בראשיתו של חודש אייר, במלאת 6 שנים למדינת ישראל, והאביב במלוא פריחתו. בכל אשר תפנה פרחים וירק עד קצווי האופק, השמיים מכחילים יותר, ורוח חמימה עוברת ומלטפת הכל, צומח וחי. בראשיתו של חודש אייר, אנו מרכינים את הדגלים. כאלה באביב ימותו. והפרחים מובאים אל קברותיהם, הם עוד תודה ואהבה מאת האדמה אשר עליה נפלו. הם נחים בשורות ארוכות בכל פינות הארץ. הם היפים והטובים שבנו. הם צמודים לאדמתה של תל אביב, לנופה של יד מרדכי, לגברות התיל של נגבה. לירושלים הפצועה והשוטטת דם. הם נחים בשורות ארוכות, היפים והטובים שבנו. על הר ציון נערך לזכרם טקס סיום כתיבת ספר התורה קוממיות, אשר פסוקיו מותאמים לזכר כל חלל במלחמת השחרור. ספר התורה נישא בתוך ארון קודש, בנוי בצורת משושה ועשוי זכוכית משובצת בנחושת. נשיא המדינה מר יצחק בן צבי, אשר אף הוא אב שקול, נתכבד בכתיבת התיבה האחרונה שהיא ישראל. גם את האחרים לא שכחנו ביום עצמאות זה. לא שכחנו את אלה אשר נתנו את עיניהם, את ידיהם, את רגליהם. אלה אשר הקריבו את יכולתם לעבוד, את כוחם, את שלימות גופם. הרבה אנו חייבים להם, ומה מעט אנו יכולים לתת. בטקסים חגיגיים אשר נערכו בירושלים, תל אביב וחיפה, העניקה המדינה לנכי מלחמת השחרור את סמל הנכה. הפרח האדום של דם המכבים על רקע חרב ועלי זית חולק בירושלים ובערים אחרות. ובתל אביב על ידי השר פנחס לבון, דוד בן גוריון והרמטכ"ל משה דיין. אחד מסימניו של יום העצמאות הם ביקורי הדיפלומטים הזרים בבית הנשיא. בעוד משמרות הכבוד דוגלים את נשקם, הגיעו נציגי המדינות השונות למסור את ברכת ממשלותיהם לחגה של מדינת ישראל. בדברי ברכה לדיפלומטים הובעה כניהת ישראל לאושר לאומות תבל וליחסי שיתוף ואחווה ביניהם. במרכז החגיגות הרשמיות בירושלים עמדה המסיבה שערך הנשיא בגן הקריה. קהל רב, ביניהם חברי הסגל הדיפלומטי והנספחים הצבאיים, אנשי ציבור נכבדים ואנשי דת מבני המיעוטים, כולם עברו לפני הנשיא ורעייתו ומסרו להם את ברכתם. ורמלה החלה התכונה לקראת המצעד. מוכנים לצעוד ומוכנים לראות. תושבי עיר העולים מילאו את המרפסות והגגות, והאורחים הרבים מילאו את בימות הישיבה אשר הוכנו במיוחד על ידי חיל ההנדסה. שרים, חברי כנסת, שגרירים, פקידים, קצינים גבוהים ומשקיפי אום. עם רב בא לראות. מכונית הנשיא הגיעה, ולכל מחיאות כפיים של המוזמנים החל המצעד. לפני בימת המצעד עברו ניסי החיילות השונים של צה"ל.
ואחריהם צעדו היחידות עצמן. עברו חיילי חיל הרגלים, חבושים קובעי פלדה וחידוניהם נוצצים בשמש. ליבו של הצבא הלם בקצב אחד על הכביש. חיל הרגלים. חיל הים, אלה אשר מתפקידם לשמור על השער היחיד הפתוח אל העולם ולהגן על חופיו. צעדו בנותכן נושאות תת מקלעים ומפגינות את יכולת ורצון האישה לשאת בעול הביטחון. וצעד בין הזיכונים של צהל הגדנה. חיילי הנחל באו שזופים משמש ומרוח. כמאספים ביחידתם צעדו נושאי העיתים, סמל למשימתו המיוחדת של נחל, שילוב העבודה והאימונים, כיאה לאנשי שלום הנכונים למלחמה. בין הפתעות המצעד הייתה יחידת פרשי הגמלים שהופיעה באוקפים מפושטים לפי מיטב המסורת הבדואי. אלה הם ציירי המדבר העוסקים בשמירת גבולה הדרומי של המדינה. ועברו אנשי המשטרה ליחידותיהם השונות, וביניהם שוטרים ותיקים ששערותיהם החציפו, אשר הלכו צעד בצעד עם שוטרים מן העלייה החדשה. והקהל הרב אשר עמד והתבונן באהבה בצבא זה, אשר כה נתעצם במשך שתת השנים הללו. האנשים בלעו ביניהם את התותחים והתווכחו עם שכניהם למספר הקליבר של קנה זה או אחר. הם התדיינו על עובי קירות המשוריינים של הסיריונים הרחוצים והמצוחצחים וספרו את הטנקים הרועמים אחד אחד. בעת ההפסקה, שעה שנשיא המדינה וראש הממשלה קרבו לברך את דוד בן גוריון, הראה צהל את כוחו של חיל האוויר. בטיסת מבנה של האותיות ח' א', ראשי תיבות של חיל האוויר, החל מפגנו של החיל. וכשמטוסי הסילון חלפו בשריקה מעל הרמלה, זכרו רבים את הראשונים, את הפרימוסים, את חלוצי חיל האוויר. אולם לא רק ברמלה הייתה השמחה במלואותה. יום העצמאות הקיף את כל הארץ ותושביה. הוא היה בנפנוף הדגלים של ילדי תל אביב ובריקודים העממיים בכיכרות העיר. הוא היה במחול נאה ומסוגנן בקיבוץ הררי. הוא היה בהור הכושלת במעברה הרחוקה. והשמחה הייתה רבה. היא געתה בים, היא הלכה ברחובות ודעתה באוויר. בכל אשר פנים.